הארדקור זה המוד הכי קשה במיינקראפט, והיום אני הולך להציג לעצמי אתגר שבו אני עושה הארדקור רק יותר קשה. אני פה בעולם הארדקור. עכשיו, בעולם הארדקור הזה יש לי כמה חוקים שאני הולך לעשות לעצמי. החוק הראשון זה שאם אני מת, אני מתחיל את העולם מההתחלה. החוק השני שאני חייב להרוג את הדרקון. אז כן, זה הולך להיות מאוד קשה. המטרות שלי לפרק זה נטו להשיג פול איירון ארמור ומקום לישון. הזדמנו בסיד מטורף ליד, שכחתי את השם של הביום הזה, אבל זה הביום אחד אוהבות עליי, וליד ויליג' שזה ממש טוב. אז אני אשיג קצת קאבלסטון ואני אלך לוויליג'. טוב, הגעתי לוויליג', אני הולך לחמם עכשיו אוכל, ואז אני ארד למערה פה כדי להשיג איירון. אוקיי, סיימתי לעשות את הזה, עכשיו אני ארד למטה, רק אני רוצה לבדוק קודם כל, לא, יש עוד זמן ליום. אז בשנייה שירד הלילה אני אצטרך לעשות מיטה. אם הם רואים אותי, זה יכול להיות בעיה. אל תרגעו בי. אל תתקרבו אליי. אני לא רוצה לפגוע בכם, אני לא אוברפאוור עדיין, אל תתקרבו אליי. השגתי קצת איירון, אני חושב שהגיע הזמן להכין מגן. אוקיי, אני ארוג את איך קוראים להם? את הסקלטונים. אחרי שאני אקח את האיירונים פה. אני ארוג את הסקלטונים, כדי שיהיה לכם קצת אקשן. אוי, נפלתי, לא טוב. שלום. אוקיי, אולי נצטרך לגרום להם להרוג אחד את השני. תראה בעצמך כבר. אוקיי. יש! אני מרגיש כמו הארי פוטר. You're a wizard, Harry. אני אעשה ווטר בקט, יאסוף קצת אוכל, ותראו אותי עוד שנייה. לכם זה עוד שנייה, לי זה עוד, לא יודע, 10 דקות. אוקיי, חשבתי הרעיון חדש. בשביל הרעיון הזה אני אצטרך דלתות. אוקיי, 6 דלתות אמורות להספיק לי. אז ככה, מתחת למים אין כמעט מובים, נכון? ואין כמעט סכנות. אני צריך דרך לנשום, ואני אוכל לחצוב את כל האיירון שיש מתחת למים. אני פשוט גאון. טוב, זה היה כישלון. תראו אותי כשאני אמצא כבר משהו מעניין. יש פה תרנגולות, כאילו מלאך חכם יהיה לעשות יותר תרנגולות, אבל אני לא חכם, אז כאילו... טוב, החלטתי. אני הולך לרדת למטה, להשיג איירון בזריז. בזריז, ולעלות למעלה. בסדר? זה מה שהחלטתי לעשות. אני מיושב בהחלטה הזאת. אוקיי. יש שם קריפר. אוקיי. קריפרים מפחידים אותי כי הם יכולים לבוא בכל מקום. ועכשיו, אני לא הולך לדעת מאיפה הקריפר הזה מגיע. אם הוא כבר מתחיל לעשות את אני מת, זהו. בהארדקור אני אצטרך גם לפני שאני רואה את הדרקון לוט אובר פאוור רק כדי להשיג את הדברים האלה. לא כמו בעולם רגיל שאתה צריך איירון בקושי. כדי להגיע, כי אתה פשוט יכול להחליף איירון כמו שאתה מת. ופה אם אתה מת, אתה מת. יש שם זומבי, הצילו. נקווה שלא יגיע אליי. אני פה רק כדי לקחת כמה שיותר איירון לפול ארמור מהאיירון ופיקקס. אני לא חושב שאני צריך חרב, לפחות לא כרגע, אבל כן, אם יהיה לי מספיק לחרב זה יהיה מצוין. דרך אגב, מיינקראפטרים באשר הם, יש לי חוק בשבילכם. פינת הטיפים של אביר סוניק! הם עוברים שבץ מוחי. אז עד שאתם משיגים פול איירון, אל תעשו חרב, פשוט כי היא לא שווה את זה. תעשו אקס, אבל אחרי שאתם משיגים פול איירון, למרות שהחרב צריך להיות בסוף העדיפויות שלכם, שהחרב, כאילו, אז זה כבר משתלם לעשות חרב. כי האיירון אקס לא מוריד יותר איך קוראים לזה?
הסטונאקס, אבל הוא טיפה יותר מהיר, זהו. אז הסורד מורידה יותר, והיא גם לא יותר מהירה, הסורד פשוט מורידה יותר. לא מאקס, פשוט היא מורידה יותר והיא הרבה יותר מהירה מאקס, אז פשוט ככל שעולים לדרגות יותר גבוהות, ככה זה נעלם. זהו, נגמרו הטיפים, נסגרה הבסטה. יש כאן המון איירון, זה טוב, תתרחק ממני, שמעת? מצחיק, הוא חושב שהוא מצחיק, אז הוא היה חייב להתפוצץ. אל תיגע בי, לא נגעתי בך, אל תיגע בי. אוקיי. אני מרגיש כמו חיה שרודפים אחריה, באמת. אני מנסה כמה שיותר איירון כרגע, כדי שאני לא אצטרך לרדת למטה עוד פעם, עד שאני אהיה די סטאקט. מה שאני מנסה לעשות זה פשוט למצוא כמה שיותר, לא מנהרות, לא דברים, מבנים שיתנו לי דיימונדס, כדי שככה אני אשיג פול דיימונדס. אני יודע, זו שיטה פחדנית, אבל בסדר, אני לא רוצה להפסיד את זה באמצע, אז כאילו... Hello there. אוי, מה זה היה? הוא קפץ... הוא קפץ מלמעלה, הוא בא מהשמיים. אני לא מבין, כאילו, כשאני... אוי. נראה לי... טוב, נראה לי אני הולך, אני לא רוצה למות. רגע, לא. אני נראה לי הולך, אני לא רוצה למות, אני אחמם הכל, ונראה לי ככה אני אסיים את הפרק. טוב, אז הגיע הזמן לשים את כל הארמור עליי. זה כל סטונים, עד שהוא לעשות לייק, סאב, ירשם לערוץ, כל השעטנז. אם אתם אוהבים את הסוג סרטונים האלה, תכתבו לי בתגובות, ותגיעו למטרת הלייקים שאני הצבתי בתחילת הפרק. ויהיה חלק שני, ושמח שלא נהרגתי על ההתחלה, כי זה היה יכול להיות ממש מבאס. אני רק תרנגול, תרנגולים לא עפים בכלל. באמת? כן. תאמין ותוכל. כן, לשיר לא יעזור. תאמין ורק אל תבחן. חבר'ה, זו ביולוגיה בסיסית. ותעוף אל השמיים. ופק אל השמיים. לא גזעני לא... מסור אקספוזיציה, מסביר את הכל, ספר תאמינו מה הולך